לכולם, ערב טוב. אנחנו היום באמת בשלב השני, בהיבט השני, שבעצם יצרנו לעצמנו איזושהי שיטת עבודה. אנחנו רוצים לראות איך אפשר להתקדם, איך אפשר להשתנות. שבעה היבטים שונים, שבעה הרגלים שונים, כמו אושפזין. כל אחד הוא בעצם שונה, כל אחד הוא אחר, כל אחד הוא בעצם תורם זווית מסוימת לסך כל ההצלחה שאליה אנחנו רוצים לשאוף ולהגיע. והיום אנחנו ניגע בהיבט השני, בחינת יצחק, ונקרא לו כותרת, לצפות את הסוף מראש. לצפות את הסוף מראש. אנחנו נראה היום שלצורך העניין שיצחק הוא בחינת עתיד, יצחק בעתיד. בחינה מסוימת של אותיות קץ חי, מה שהכל יסתיים, בסוף, אני רוצה את הסוף. כי אם אני יודע מה הסוף, אני יודע לאן לחתור, אני יודע לאן להגיע. יש לי איזה נקודת ציון שאליה אני רוצה להגיע בסופו של דבר, וכמו שלהבדיל, אדם יוצא למסע. אני שבוע שעבר, אני רוצה להגיד לכם משהו. שבוע שעבר הייתי בפגישת מחזור. זה הסיבה שברחתי פה מוקדם. לפני 23 שנה היינו בתיכון. לצורך העניין, אחד החברים הטובים לא היה, מכיוון שהוא היה לו תחרות ניווטים. אז לצורך העניין, בניווטים, יש לך נקודת יעד, יכול להיות שבדרך אתה תסטה מהדרך, אבל כיוון שאתה יודע לאן אתה אמור להגיע, ולאן אתה אמור לשאוף, בסופו של דבר אתה תגיע. כיוון שכך, אני אתן לכם היום כמה וכמה נקודות למחשבה, כיצד מגיעים לזה, כיצד עושים את זה. והנקודה הראשונה היא, כביכול לא אופטימית, אבל מאוד אופטימית. מה זאת אומרת? אומרים חז"ל שלצורך העניין, אם תפס אותך יצר הרע, זאת אומרת, יש לך הרגשה לא טובה, לא כל כך הולך לך, שלוש אפשרויות. האחת, יקרא קריאת שמע, אומרים חז"ל. להתחזק קצת באמונה, הכל בהשגחה יהיה בסדר. דבר שני, מושכהו לבית המדרש. תביא אותו לשיעור תורה, לשיעור רוחני, אתה קצת, אתה יודע, תופס כיוון אחר. והדבר השלישי והאחרון, ואיתו אני רוצה להתחיל, זה יזכיר לו יום המיטה. מה זאת אומרת יזכיר יום המיטה? עדיף היה שאת השיעור הזה, היינו עושים פה את החדר, הולכים פה מעבר לכביש, יש כאן מקום של בית החיים. אווירה נעימה, חבר'ה טובים, שיעור שטח, שיעור טבע, אה? אם לצורך העניין, הדגמה של דברים מוחשיים, לצורך העניין, ואז אדם שם מקבל קצת פרופורציה אחרת על החיים. ואיתה אני רוצה להתחיל. הנקודה שיזכיר לו יום המיטה, תקשיבו לי טוב, תנסו לחשוב על זה, זה משהו מאוד מאוד חזק. אני משתמש בזה ממך בשבוע האחרון, אני תמיד מתרגל את זה כדי להראות את זה לעצמי, והנקודה היא ככה, תקשיבו טוב. זה שוב, אני מאחל לנו שנזכה לאריכות ימים ושנים, לא לדאוג, הכל בסדר, אבל רק כדי להמחיש קצת דמיון מודרך. תתארו לכם, אנחנו נמצאים בהלוויה, אבל של כל אחד לעצמו. בסדר? אתה מגיע להלוויה של עצמך. יש שם ארבעה מספידים. ועכשיו הנקודה העיקרית, אני רוצה שתאזין, תאזין לאותם מספידים. האחד זה מישהו ממשפחתך. הבן, הבת, אח, אחות. מה היית רוצה שהבת שלך תגיד עליך בהספד? מה היית רוצה שתגיד עליך? אמא הייתה עצבנית, חבל על הזמן. הייתה מתפרקת עלינו ימים ולילות. הייתה לא מדברת עם אבא שנים ושנים. לא אכפת לי, מה היית רוצה שיגידו עליך? איזה אמא, איזה אורך רוח, איזה עדינות הנפש, איזה אצילות. שעות הייתה יושבת מדברת משיחות נפש, חינוך על פי הזה. דוגמה אישית, מה היית רוצה שיגידו עליך? שימי לב טוב. חבר מהעבודה. מה הוא היה אומר עליך בעבודה? אתה אדם ישר, לא ישר, מעגל פינות, משלים ציוד, מביא מעדיקים הביתה, מדבר בטלפון כל היום. מה היית רוצה שיגיד עליך מישהו מהמשפחה יותר מורחבת, אה? איך ההורים ידברו עליכם? אבל את האמת, היית בן טוב, מתקשר, דואג, או רק מתקשר, אבא, אני צריך כסף, עשה טובה, אתה יכול לשחרר לי קצת מה זה? מה היית רוצה שיגידו עליך? רק ברגע שאני אדע מה אני רוצה שיגידו עליי, וארבעה מספידים אתה צריך לחשוב. האחד, לצורך זה מישהו מהילדים ואח אחות, שני, מישהו מהמשפחה, שלישי, זה מישהו מהעבודה, ורביעי, מישהו מה, נקרא לזה,
קולגה רוחנית שלך. אדם נמצא בעולם דתי. מישהו מהבית כנסת שלך, מה אומר עליך? איך אתה מתפלא? שתוך שתי דקות בסיים את התפילה, או מרבית תפילות. קורא השמיים! מה אומרים עליך? מה אומרים עלייך? איך את מברכת? איך את מתנהגת? מה שכל אחד, תחשוב, תחשוב טוב. כי מה שאתם תרצו שיגידו עליכם, אלו הן בעצם הדברים שאתם מחשיבים יותר מכל כמטרות. יכול להיות שאדם משקיע את כל הקריירה שלו. הוא שחקן מפורסם, הוא עורך דין ממולח, אבל הוא משקיע כל כך הרבה זמן, ואחרי 120 הוא לא ירצה שיגידו כמה תיקים הוא בילף, היה מושך תיקים שנתיים, עושה קופות על אנשים. מה היית רוצה שיגידו עליך? כי הוא יכול להיות שאתה משקיע המון המון בכבוד, בפרסום, בכסף, שאתה בעצמך, בתוך תוכך יודע שזה שטויות. שאתה בפנים יודע, אתה יודע מה, אני עובד, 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 בשביל מה אבל? מה יצא לי מזה? ואנחנו בסוף השיחה נגיע באמת איך לדעת באמת במה להבחין כדבר עיקרי או לא. אבל הנקודה הראשונה זה להבין, תנסה לצפות את הסוף כבר מההתחלה. לאן אתה רוצה לשאוף בחיים? תמונה. מה אתה רוצה להיות? לא אכפת לי מה, תבחר משהו, מה אתה רוצה להיות? ולשם לחתור, מה את רוצה שיגידו עליך? נקודה ראשונה. נקודה שנייה, כל דבר בחיים מחולק לשני חלקים. שני שלבים. האלוקים ברא את העולם, הוא ברא אותו, יש אומרים, בחודש ניסן, כך עלה במחשבה, זה נקרא. האלוקים חשב, ולפני כל דבר, כאשר אני בונה בניין, אני בונה, לא אכפת לי מה, יחטה. קודם כל, היחטה מצוירת לי בראש. אני מתכנן אותה, אני מדמיין אותה, אני מצייר אותה, ורק אחרי זה, זה בא לידי ביטוי בפועל. חייבת להיות, נכון, זה חייבות להיות שתי מחלקות, שני שלבים שבהם אני מצד אחד מתכנן מה אני רוצה, והשלב השני זה בעצם היישום של הדבר. סוף מעשה, אנחנו בקבלת שבת, סוף מעשה במחשבה תחילה. כיוון שכך אני חייב לראות בעיני רוחי תמונת יעד. אם אני יודע מה תמונת היעד שלי, עכשיו החיים מתחילים. בלי תמונת יעד אתה בעצם בזבזת את החיים שלך, סתם הסתובבת פה. לא יודע, קצת לפה, קצת לשם. לאן אתה רוצה להגיע? ואז ברגע שאני יודע לאן אני רוצה להגיע, אני כבר יכול לדעת על כל צעד ושל בחיים, האם הצעד הזה מקרב אותי לזה, זה נקרא מצווה, הוא מצוות אותי עם היעד שלי, או עבירה, הוא מעביר אותי מהיעד שלי. מרחיק אותי מהמקום שאני צריך אליו להגיע. לכן נקודה ראשונה, אני צריך לדעת יעד, דבר שני, על כל צעד ושל זה מקרב אותי או לא. הספר שבעצם מסביר את הנקודה הזאת, זה מסילת ישרים. זה ספרו של הרמח"ל, כמדומני אפילו זה יום, היום זה הפטירה שלו. הרמח"ל לצורך הכותב במסילת ישרים, אני מצטט במדויק. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה שיתברר ויתעמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. שיבו טוב. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה. קודם כל הוא אומר, לפני שאתה מתחיל, זה פתיח לספר שלו, אם אדם רוצה להגיע לבחינות הרוחניות הכי גבוהות שבעולם. בהתחלה, יסוד החסידות, חייב יסודות. מה היסוד שלך? יסוד חייב להיות מאוד יציב. אנחנו תכף נראה מה היסוד של החיים, אבל קודם כל יסוד חייב להיות יציב. סטייה ביסוד. סדק ביסוד. ככל שתבנה יותר, הוא יכול להתרסק. בזוגיות שלך, בעבודה שלך, תכף נראה. אם היסוד לא חזק, כל מה שאני אבנה וירחיב לבנות, זה יכול להתמוטט לי ברגע אחד. ככל שהשנים יעברו, הזמן יעבור, אם יש לי סדק בהתחלה או לא טוב. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה. מה זה שורש? שורש שלושת הבחינות. בחינה אחת, שהוא לא רק יציב, הוא מחזק את העץ. עם השורשים חזקים, יציבים, העץ עומד טוב. אלא שורש גם מזין את העץ. שימו לב טוב. היסודות והשורשים שלי, היעד שלי בחיים, חייב גם להזין אותי. הוא נותן לך כוחות, כי בדרך יהיה לך הרבה הפרעות. בדרך יהיה לך הרבה מאוד כישלונות. אם יש לך יעד ברור, הוא כמו שורש שמזין אותך להמשיך ללכת הלאה. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, מה זה? שיתברר ויתעמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. בשביל מה באת לעולם? מה היעד שלך? שיתברר ויתעמת, שתי בחינות. יתברר עם שום דבר ברור. לא, כל יום אני ככה, יום ככה, יום ככה, רב, אני לא סגור על עצמי, לא. אתה חייב, יש לך משהו, לך עליו, צמן אותו. אבל שלא איפה אתה מסמן אותו. אבא שני דייגים, הלכו לדוג. שלא מסמן, תפסו דג, וואה, דג. תופסים דג, בחיים לא רואו כזה דג שמן. אומר דייג א', דייג ב', בואו אנחנו חייבים לזכור את המקום הזה, למה פה נראה לי יש דגים דגים. אז הדייג השני אומר, טוב, אני אזכור אותה. אז הוא מסמן על הסירה, מתחת לסירה, X כזה, זה היה פה.
אומר לו, הדאג השני, תגיד, אתה נורמלי, מה אתה עושה? ואם נחליף סירה? מה הכוונה? שני משוגעים, אבל לצורך העניין, אתה חייב, סמן יד, לאן אתה רוצה להגיע? אבל זה חייב להיות שיתברר ויתאמת אצל האדם. מה חובתו בעולמו? ואז ממילא כאשר יש לך יד, יש לך תמונה אליה אתה רוצה לשאוף, עכשיו קדימה צעד. אבל הנקודה העיקרית שחזל אומרים שזה כביכול ההיבט השני, כיוון שאני יודע לאן אני רוצה להגיע, מתחילות החששות. איך אני אעשה את זה? איך אני אצליח? ואם אני לא אצליח? ומה יהיה? ואיך יהיה? ואז מגיעה מילה שהיא אחד האסונות שנקראת דאגות. ותקשיבו טוב, אני אשתדל כמעט בכל שיעור לדבר קצת על דאגות. כי אני אומר לכם, זה אחד מהדברים שמחסל כל פינה טובה. ראיתי מחקר מהו הגורם המוות הכי כביכול לצערנו רב פופולרי. אז זה לא דאגות, תירגעו. אל תדאגו. לצערנו הרב, המדינה אצלנו כרגע, זה לצערנו המחלה שקראת סרטן על אפרים ישראל, אחרי זה מחלות לב, ובמקום השלישי, במידה מסוימת, עזוב תאונות דרכים כרגע, כי זה לא בשליטת האדם, אבל לצורך העניין זה גם מושג הזה של דאגות, דיכאונות, התאבדויות. אתם יודעים כמה מתאבדים בעולם? שלא תדעו מצרות, בכל שנה מתאבדים קרוב למיליון בני אדם. זה 3,000 איש ביום. כל 40 שניות מתאבד בן אדם. זה הסקר האחרון שאני ראיתי. שמעת דבר כזה? ורובם ככולם מסיבות כאלה של דיכאון וכדומה וכדומה. קשיים. לכן זה דווקא אצלנו בהיבט השני. כי למדנו פעם שבמילה דאגה יש את כל האותיות מאלף עד ה' חוץ מהאות השנייה והיא האות ב'. כי אדם חייב משהו שיהיה לו ביטחון. שאיתו אני רוצה להצליח. דאגות יכולות לחלות כל פינה טובה. עד כדי כך שיש לנו בפרשת כי תבוא, בספר דברים, יש משהו מזעזע, אבל אני אקרא לכם, זה מאוד מאוד מחזק. שם התורה מספרת שאחת מהכללות, זה עניין של דאגות. זה אותו פסוק, והיו חייך תלויים לך מנגד, ופחדת לילה ויומם, ולא תאמין בחייך. בבוקר תאמר, מי ייתן לי לילה? אתה תהיה כל הזמן בדאגות, וזה כללה נוראית. דברים כפחת. להיות בדאגות זה מחסל כל פינה טובה. אפרופו על דברים כפחת. אני אתמול ראיתי משהו, אתמול. אולי אתם מכירים את זה, אני לא הכרתי את זה. זה מאוד מאוד ריגש אותי. יש אדם בשם מוטי דוטן. הוא ראש מועצה גליל. בחור נחמד מאוד. הבן אדם הזה ב-2006, אני, כמדומני מדייק, מאי 2006. עכשיו, מה שאני אומר לכם כרגע, אתם תראו אחרי זה, בסדר? אני הבאת לכם, היום יש הקרנה. קצת גיוון, כן, כן, למה לא? אני פשוט את הקטע שלו, אני מאוד התרגשתי, ביקשתי שיביא לי אותו. הוא ב-2006 היה בכנס בגרמניה. יש דבר שנקרא ערים תאומות. אז המועצה האזורית של גליל, יש לה איזשהו מחוז שנקרא הנובר בגרמניה, והם נסו ב-2006 להיפגש. הוא הגיע לשם עם משלחת שלמה של המדינה, הם נפגשים, כל הפוליטיקאים, כל אנשים, כל המעונבים, כל מסיבת קוקטייל כזה, יפה. בשלב מסוים ניגש אליו אדם גרמני, במהלך הקוקטייל הזה, נותן לו מעטפה. עכשיו המעטפה היא נראית מרובעת כמו איזה הזמנה לחתונה. הוא היה בטוח איזה 1,000 יורו, ככה, אתה יודע, מתנה למועצה. אז הוא שם את זה בפנים, בלי להסתכל יותר מדי. אבל משום מה, אמר, רגע, 1,000 יורו, בוא נבדוק. פתח, הוא פותח את המעטפה, הוא רואה פנקס של קצין חייל נאצי, פנקס צבא. הוא אמור, מה זה? מה הוא נתן לי את זה? ועוד נפרד, אתה יודע, זה ערב של אחווה, לא מזכירים נשכחות עכשיו, מה אתה עכשיו חופר לי באיזה נאצי? עכשיו, מה נאצי? אני עוד בן נטולי שואה, הוא לקח את זה מאוד מאוד קשה, אישית כביכול. אז הוא ניגש לאותו בן אדם, לא, סליחה, מה זה, מה זה הפנקס הזה של הקצין הנאצי? מה זה קשור אליי? הוא אומר, תראה, בוא לדבר על זה בחר, נו, דבר איתי עכשיו, הוא היה ממש, מה זה חוצפה, מה שתתן לי כזה דבר? ועוד ביום כזה של קירוב. ואז הוא אומר, אז בוא אני אספר לך. הפנקס הזה שייך לאבא שלי. אבא שלי חודשיים לפני שהוא נפטר, הוא מספר לו הגרמני הזה, לוקח אותי וקורא לי ואומר לי, תשמע, אני לא יודע אם אתה יודע או לא יודע, אבל אני הייתי חייל בצבא הנאצי. אבא של אותו בן אדם שנתן לו את הפנקס. וזה הפנקס שלי. אני הייתי בחטא טייס, אחרי זה הביא אותי להיות בתור חירני כזה, אבל אנחנו לצערנו הרב עשינו כל מיני דברים שהיום מנסים להגיד שלא הייתה שואה, ככה אבא שלו אומר.
זה לא היה בדיוק כמו שאמרנו, ולא בדיוק הרגנו ככה 6 מיליון, ולא, לא, לא. אז אני רוצה להגיד לך שזה כן היה. ואני אגיד לך את הדבר האחרון שאני עשיתי, זה היה לצורך העניין, היינו מפוצצים בתי כנסיות. ואז הוא מראה לו את הפנקס הזה, מוטי דותן הזה לוקח את הפנקס, מסתכל עליו, ואז הוא מזדעזע. כי העטיפה של הפנקס הזה, זה חתיכה מספר תורה. הוא פשוט הזדעזע מזה, זה כאילו כמו, להבדיל, שאנחנו עושים מהחברות, מגיע יום, תחילת השנה, אם אתה תפיל לי את הספרים, נכון? לוקחים סתם איזה נייר, ואתה רוצה לפותח את הספרים. הפנקס היה עטוף מהגביל של ספר תורה. והוא רואה את האותיות, רואה את הכל. אז הוא אומר לו, מה זה? אז הוא אומר לו שאבא שלו סיפר לו, שבאחד הבתי הכנסיות שהם פוצצו, בשלב מסוים, פשוט מאוד התחיל לרדת גשם, אז הפנקס, כאילו חוגר שלו, בסדר? נרטב. ואז הוא רצה, אז הוא נכנס לבית הכנסת, כבר נגמר השריפה, הוא ראה ספר קדוש ליהודים, שחצו נשרף חצי או לא. הוא לקח סכין יפנית, חתך חלק שהתאים לו לפנקס, ועטף את הפנקס! עכשיו אומר המוטי דותן הזה, אני לוקח את הפנקס, אני מסתכל בגביל של הספר התורה, ואני רואה שמכל התורה כולה, מה שהגרמני מחשימו וזכרו חתך, היה בדיוק פרשת התוכחה, בדברים כפחת שכל אלה שמבינים אמרו שזה מה שמדבר על נבואות של השואה. והוא קורא את מה שכתוב שם, אני אראה לכם. במצור ובמצוק אשר יציק לך אויביך. אם לא תשמור לעשות את כל דברי התורה הזאת הכתובים בספר הזה, להירא את השם הנכבד והנורא הזה, ויפלא השם את מכותך ואת מכות זרעיך, מכות גדולות ונאמנות וכל האי, וואו, וואו. הוא הזדעזע, הוא אומר, חכו, אתם תראו אותו, לא אני מספר את מרפד יני. הוא אומר שהאבא שלו, של גרמני, נתן לו את זה, שידעו שהיה כזה דבר. הוא חזר לארץ, כולו מרוגש, לא סיפר את זה לאף אחד, אבל הוא ישר נסע לאבא שלו. ואבא שלו, הוא ניצול לשואה. הוא נתן לו את זה, אמר, אבא, תראה. אבא שלו ראה את זה, אז את הפנקס של הנאצי, הוא לא היה מסוגל להשתקיע, הוא אמר, קח את זה מני מחשימו וזכרו. אבל את הקטע של הפרשת כתבו, אבא שלו התחיל לבכות. הוא אמר, תראה מה זה. גם בסיסי החושך נקרא לזה. אתה רואה שהקדוש הוא מדבר איתך. מדבר איתך מכל הספר תורה. למה לא יצא לזה? בראשית ברא אלוקים, משהו כזה עדי נחמד כזה. לא יודע מה, זכר ונקבע אברהם. זה לא מעניין כזה. לצורך העניין, אחד מהפסוקים בפרשת התוכחה זה המושג של דאגה. דאגה אוכלת את הבן אדם. דאגה, תכף נראה על מה שהיה, על מה שיהיה. ואדם בוכה, בוכה, לפעמים על כל מיני דברים. בית קברות. מישהו נכנס לבית קברות, ראה אדם יושב ליד קבר ובוכה, למה נפטרת? למה הלכת? בטוח שאולי זה חבר טוב שלו, אומר לו, זה, אולי זה אשתך, מישהו ניגש אליו, אולי זה אשתך, וזה. אומר לו, זה בעלה לשעבר של אשתי. למה נפטרת? למה? אבל, לצורך העניין, תרשו לי עכשיו, אם כבר נגעתי בדאגות, אני חייב לצייד אתכם בכמה כלים חזקים מאוד. איך יוצאים מדאגות? תקשיבו אותו, מי שהולך עם הכללים האלה, עתידו מובטח. איזה עתיד? לא יודע, אבל עתידו מובטח. תקשיבו אותו. נקודה ראשונה. אני ראיתי את זה באדם בשם סר וויליאם אוסנר. הוא נחשב אבי הרפואה המודרנית, משהו... הוא אומר, מה הסוד שלו? ככה, זה מאוד יפה. הוא אומר שהסוד שלו, תקשיבו טוב, לחיות כל יום בתא בפני עצמו. מה זאת אומרת? בתא בפני עצמו. הוא אומר שהוא מושט פעם אחת בספינה, כמו שייט כזה, קרוז, אוקיי? עכשיו, רב החובל, לפני שהוא יצאו לשייט, הוא וידא שהוא יכול לנעול דלתות. מה זאת אומרת? שאם יהיה הצפה חס ושלום, אתה יכול לסגור את הדלת. הוא אומר, מאז הוא לקח את זה לחיים, תקשיבו טוב. אם אתם רוצים לא לדאוג, אתם חייבים לוודא את הדלתות שלכם בחיים. שתי דלתות. דלת אחת על אתמול. סגור, סגור. שמה שהיה, היה, נגמר. אני לא רוצה שתזכיר לי את זה, לא רוצה לדבר על זה. אתם חייבים להיות מסוגלים לסגור את הדלת של אתמול. אין אתמול. אין, היה, היה. לא, אבל הרב, אני כבר שנים ככה, אני מה זה סובלת ממנו? אני כבר לא יכול להיות. הרב, מה זה היום אחד? סגרי את הדלת אם את לא רוצה לדאוג. לסגור את הדלת מאחור. לדעת, אבל גם לסגור את הדלת מקדימה. אין מחר. עזוב מחר. היד הוא יד.
אבל כדי להגיע ליעד, אני חייב לפרק אותו לשלבים קטנים. חזל אומרים למשל, כמו שעון חול. מה זאת אומרת שעון חול? בזמנם היה שעון חול. איך עובד שעון חול? יש נגיד שתי כאלה כלונסאות כאלה, צלוחיות כאלה. עכשיו יש מלא גרגירים, וכל גרגיר, פעם כל, ויש כזה מרזב קטן, גרגיר בכל פעם. פלופ, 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 גרגירון בכל פעם. אתם צריכים להתמקד בגרגיר בכל פעם. מה הכוונה? או גרגיר ביום, או משימה פר יום, או פר דקה. מה הכוונה? תראה לי דוגמה על עצמי, בסדר? עכשיו, יש פה הבדל קצת בין נשים לגברים, אל תכעסו עליי, דיברנו על זה פעם. אבל גבר יותר מסוגל להתמקד. אישה יותר כאילו מסועפת, אוקיי? למשל, אני אגלה על עצמי, אני אספר לכם על עצמי אפילו. אני בבית, גם אני וגם אשתי בבית. מה זאת אומרת שלנו בבית? הכוונה ככה. אני לפעמים צריך ללמוד למשל. אז אני לא תמיד יכול ללמוד בחוץ, כי אם אני לומד באיזשהו מקום, אז ניגשים אליי, עליו, מערב, אין לי כוח, אז אני צריך לשבת ביישוב הדת. אז או שאני בורח ליער, אני מודה, יש לי פינה ביער, עכשיו אני, אף אחד לא יודע, אני נעלם, דיאר בן שמן. זה המקום שלי שם. יש לי מחנה על העץ, חבל הזמן, סתם לא. יש לי פינה, זה הפינה שלי. אבל נגיד, אני צריך, נגיד את המחשב לפעמים, אני צריך דברים שאני צריך, לא רק ספרים, אני חייב להיות בבית. אשתי גם בבית. עכשיו אשתי, היא יותר, נגיד, היא רוצה לצייר דברים כאלה. אז אני אומר לה, מה הבעיה? תציירי, תציירי בבית. אני לא יכולה, הילדים פה, הדברים, אני לא יכולה. אמרו, אני לא מסתכלי עליי, אני רוצה ללמוד, אני לא עומד. עכשיו פה בעיה, למה? אני מסוגל כביכול, לא רק אני כאיזה עילוי מסוים, אולי בגלל שאני קצת גבר, כביכול, אני יכול, עכשיו אני לומד, התהפך העולם, מה אכפת לי? ילדים, לא ילדים, יש לו נזלת, אין לי נזלת, מה אכפת לי עכשיו? אני לומד, אני לומד. יש טלפונים, אין טלפונים, יש אוכל בצהריים, אין אוכל בצהריים, הגג מתמוטט, יש נזילה, לא נזילה, מה אכפת לי? מה זה קשור אליי? אני לומד עכשיו, יפה. זו בחינה מאוד חשובה. אשתי אומרת, אני לא יכולה את זה. אני כאילו, לא יכולה לצייר עכשיו, לא יכולה להתנתק מהדברים. יש לה אחריות. אז אולי לזה נכון. אולי בגלל שאני, אין לי אחריות, לצייר. זאת אומרת, אני לא אדם אחראי. אבל לצורך העניין, הנקודה היא מאוד חשובה. אם אתם רוצים להצליח, אתה חייב לדעת להתמקד. עכשיו, נגיד, סתם דוגמה, בעולם של עולם הדתי. אתה מתפלל? את מתפללת? תתפלל. אל תעשה עוד 200 דברים אחרים. לא, אבל אני צריך ככה, ומחר ככה, והיום ככה. תתפלל. אין, רק גרגיר חול אחד. אתה מברך? תברך! אל תתחיל להתפלפל עכשיו! אתה מדבר, אתה יושב עם אשתך. אתה יושב עם אשתך, חזרת מהעבודה, יושב עם אשתך. אתה רק יושב עם אשתך. לא גם טלפונים, ושנייה, זה רגע. דבר עם אשתך, תסתכל עליה. תהיה שם! איפה הראש שלך? תהיה שם! נקודה מאוד מאוד חשובה, גרגיר חול בכל פעם. כדי להימנע מהדאגות, דבר ראשון, לדעת לסגור דלתות. תקשיבו טוב. דלת אחורית, נגמר מה שהיה אתמול, נגמר, עזוב את זה. דלת קדמית, אל תדאג מה שיהיה מחר. הלל הזקן היה אומר, ברוך השם, יום יום. עזוב אותי מה יהיה מחר. היום יש, מצוין, אני חי את היום. עזוב אותי מה יהיה מחר, אבל איך אנחנו נסתדר? עוד שבוע, 15 לחודש, לא יודע, עזוב עכשיו. תחיה עכשיו, נקודה. גרגיר חול בכל פעם. תדע להתמקד, תעזוב אותי, אבל יש עוד 200 גרגירים. תחשוב איזה הרגשה, יש לי מלא דברים לעשות, יואו! מלא גרגירים עליך, באים עליך, אבל גרגיר בכל פעם גרגיר אחד, מצוין. משפט שלישי, אני מבקש ממך צעד אחד בכל פעם. זהו, צעד אחד, מה שעומד לפניך, צעד אחד, תגיד את המשפט הבא, צעד אחד מספיק בשבילי. צעד אחד מספיק בשבילי, לא קרה כלום, צעד אחד אתה יכול לעשות, בכל דבר שתרצה בחיים. צעד אחד. בלהשתנות, צעד אחד בלוותר, צעד אחד בלהתגבר, צעד אחד אחד, צעד אחד מספיק בשבילי. דבר אחד אחרון, כי מה? יש כזה שיר, שהשמש תעבור עליי. מכיר? יפה. מה הכוונה? אם אתם מרגישים שאתה ממש לא יכול, די, קלו כל הקיצים, תסחוב עד הלילה. ואם לילה, אז לילה. מה הכוונה? עד שאתה הולך לישון. אתה סוחב עד שאתה הולך לישון. הרב, אני כבר לא יכול יותר, נמאסתי מהכל. תסחוב עד שתלך לישון. זה מה שמבקש לך, לא שבוע, לא יום אפילו. עד שתלך לישון. לך לישון, דבר איתי מחר. עד שתלך לישון, זה מה שאתה חייב, תגידי חזור, אני רוצה עד שאני מתחיל. ואז מחר זה כבר יום חדש, שלום ישראל, נגמר הסיפור. הבנתם? זה לגבי כמה נקודות חשובות. הנקודה הזאת, עכשיו, שאני רוצה לדבר עליה. יש אחד מגדולי ישראל, קראו לו הסבא מקלם. סבא מקלם היה לו דרך מאוד מאוד מיוחדת להתמודד עם קשיים, עם בעיות, עם דאגות. היא קצת נשמעת מאוד
כזה לא אופטימית, אבל אנחנו נראה שלצורך זה דרך מאוד חכמה. הוא אמר, היא בנויה משלושה שלבים. שלב אחד, וזה נוסחה לכל הדאגות שרק תרצו. דבר ראשון, זה להתכונן לגרוע מכל. בוא נראה, מה קורה עכשיו? חס ושלום, לא יודע מה. גירושין, פיתורים, חס ושלום. מה הכי, הכי, הכי גרוע? בסדר? תחשוב מה הכי, הכי גרוע. שלב ראשון. שלב שני, עכשיו אתה מתחיל ללמוד לחיות עם הכי גרוע. בוא, תתמודד, תלמד לחיות עם הכי, הכי גרוע. תחשוב, מה יקרה? פיתרו אותך מעבודה. פיתרו מעבודה, יופי, מה קרה, מה קרה? תמצא עבודה אחרת, תהיה בסדר, תחפש את הכי גרוע מצד אחד, תלמד לחיות עם הכי גרוע, והדבר השלישי, תנסה לפעול כאילו עכשיו הכי גרוע. ואתה תראה שאף פעם לא יהיה לך הכי גרוע. אין כזה דבר. העבודה שלנו זה רק לדעת, לצורך העניין, שכל מצב, יש לו איזשהו סוד פנימי, ואתה צריך לגלות אותו, מה אלוקים רוצה ללמד אותך עכשיו. וזה לא תמיד כזה פשוט. זה לא כמו שאחד נכנס לפקיד בנק. אז הפקיד היה משועשע, אמר לו, תגיד לי, אמא שלי ילדה ילד, תינוק. זה לא אחי ולא אחותי. שואל אותו הפקיד, מי זה? אומר לו הבן אדם, לא יודע. אומר לו, הפקיד, זה אני. זה לא אחי, זה לא אחותי, זה אני. אומר לו, וואלה, איזה הרון, חשבתי על זה, איזה קטע חזק מאוד. וואלה, ששחקת אותה, תודה. אומר לפקיד, להתראות, הולך. חוזר לחברים שלו, אומר, תשמעו, יש לי יחידה לשאול אותך סוף הדרך. תקשיבו טוב, אמא שלי ילדה תינוק. זה לא אחי, זה לא אחותי, מי זה? חברים שחושבים, לא יודעים. הוא אומר, זה הפקיד של הבנק. כל דבר, יש לו איזשהו סוד שאמור להסביר לך משהו. תקשיבו טוב. אם אתה רוצה אבל לעבור אותו, אתה חייב לזכור, א', שימו לב טוב, מה חס ושלום הכי גרוע? טוב, מה קרה? אתה דואג למשהו? מה יקרה הכי גרוע? הכי גרוע. אתה לומד להשלים עם הכי גרוע? ואתה לומד לפעול כאילו זה היה הכי גרוע. אבל סתם כערת אגב, תבררו טוב טוב את העובדות לפני שאתה דואג. רוב הדאגות שלהם לא בגלל שזה אמיתי. זה דאגות סתם, כי אנחנו לא יודעים באמת התמונה. תברר את העובדות. לפני שאתה לא יודע את העובדות, אל בכלל תפחד. דבר נוסף, כדאי שתבין קצת, יש דבר שנקרא סטטיסטיקה. רוב הסיכויים שזה לא יקרה מה שאתה מפחד ממנו. חברות הביטוח לא טיפשות, תקשיבו טוב. הן עושות ים בכסף, ים בכסף. הן עובדות על סטטיסטיקה. וכולם עושים ביטוח, לא משנה מכל הדברים כאלה, הם עושים את הכסף, כי הם יודעים שהסיכוי שזה יקרה, זה לא יקרה. אבל הרב, אולי זה דווקא אני יקרה לי, אולי דווקא ככה. אתה תפסיק לפחד, תזכור לדעת את העובדות, סתם כמה דברים קטנים, לבדוק את העובדות, לדעת שסטטיסטית זה לא בכך יקרה, והדבר האחרון, האחרון החביב מבחינתי, זה לדעת שאני, הנקודה הזאת היא מאוד מאוד חשובה עבורי, אבל תראו לך שפעם היה עינוי סיני, הסיני השתמשו ככה במלחמת גם על העולם השנייה, הראשונה אפילו אולי גם, שיטת עינוי של טפטופים, בחיים לא הייתי חושב על זה, הם מקושרים בן אדם, ידיים ורגליים, ונותנים למה לטפטף עליו, טיפה אחר טיפה, זהו. בשלב מסוים, השתמשו בזה גם באינקוויזיציה, והשתמשו בזה גם לצרנו המנאצים, אח שימה וזכם, טיפה אחרי טיפה, בשלב מסוים זה הופך להיות כמו דפיקות של פטיש. ואדם משתגע והוא פשוט מת. טיפות של מים, אחת אחרי השנייה. זה הכל, זה הכל, לא צריך כלום, כלום, כלום יותר מזה. דאגות עובדות ככה. אתה חייב לחתוך אותן. אחרת, אפילו דאגה קטנה, היא מנקרת לך, אתה לא מרגיש. זה ירדוף אותך בשינה, שאתה קם. אפילו אתה לא עושה את זה בתת מודע. וזה מטפטף לך, מטפטף לך, מטפטף לך, ואתה מרגיש, לא יודע מה קורה לי בזמן האחרון, מה זה עייף? אני ישנה בכלל לא... אני כמה יותר איפה מה שאני ישנה. זה מטפטף, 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 ואנשים לכם משתגעים. אתה לא רואה מה קורה היום, למה אנשים כך לאותים אחרי טלוויזיה, סרטים, זה מסיח מצד הדעת. הגמרא מספרת שהיה יצור, קראו לו טיטוס. טיטוס היה אחד שהחריב את בית המקדש, והקדוש ברוך הוא העניש אותו. הוא כזה היה קצת גאוותן, שהיה בספינה, והקדוש ברוך הוא עשה כזה שערה בים, ובשערה בים, לצורך העניין, רק שנבין, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, מה אתה חכם עליי בים, כאילו, אתה גבר עליי בים, פרו את בת הבים, בוא נראה אותך בחוץ, נראה אותך על היבשה, נראה אותך אחד על אחד. אמר לו, אלוקים, אין שום בעיה, חכה בחוץ, מה שנקרא. האלוקים נתן לו להגיע לחוף, שלח לו יתוש און חזר, נכנס לו דרך אוזנו, והתחיל לנקר את מוחו במשך שבע שנים. טמטם אותו לגמרי, עד כדי כך שיום אחד און חזר, הוא עבר ליד נפחיה, והוא שמע את הדפיקות של הנפח.
וזה קצת הרגיע אותו, כי פתאום היתוש היה עמום, אז היה לו קצת שקט. אז תבין מה עושה לו שקט? רעש של מכות של הנפח. אותו דבר אצלנו הרב, אנחנו דור קצת משוגע, חייב שיהיה משהו ברקע, משהו ברקע. לא יכול שקט, לא או מוזיקה, או טלוויזיה, או איזה סרט. כשאתה רואה סרט, אתה כאילו, אתה נעלמת לזה שעה, שעה וחצי עכשיו. אז כבר הטפטופים פסקו, אתה מבין? אז יש פה דבר חיובי שבאמת כדאי להעסיק את עצמך במשהו. אם אתה רואה שהדאגות תופסות אותך, הן תופסות אותך כמו שומע הרמב״ם רק בגלל שהמוח שלך פנוי ממחשבות. הרמב״ם אומר שהמחשבה אחת יכולה לשרות במוחו של האדם בו זמנית. אז אם אתה לא חושב על משהו ספציפי, אז הדאגות תופסות אותך. אז במקום לצפות בכל הדברים כאלה ארצות, אני מרשה, שאר הדברים שלא פרודוקטיביים הייתי מוותר עליהם, אבל כן תעסיק את עצמך במשהו. אל תהיה בבטלה, תעשה עם עצמך משהו. לא אכפת לי חוג קרמיקה, חוג, לא יודע מה, ציור, לך תשזור פרחים, לך תתעלף נמלים ללמוד על שתי רגליים, לא אכפת לי מה, תעשה עם עצמך משהו, אבל תעשה, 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 אתה חייב להיות בפעולה כל הזמן, כי אז באמת הדאגות יעזבו אותך. רק המטרה העיקרית זה באמת לחפש את הפתרון לבעיות, ואז ממילא גם הבעיות לא יהיו בכלל. אבל מה הפתרון? איך מוצאים אותן אחרי ההפסקה בזו השם? מבחינתי זה הדלק לכל השבוע. שמח להגיע לכאן עוד ועוד. מצטער על הפעמים שאני לא מגיע, והלוואי ונמשיך. כאן הפעם הראשונה שאני ואשתי הגענו לכאן. אמירה ממש נחמדה. משבוע לשבוע זה רק מתמלא, זה לא יאמן, זה לא... פשוט תופעה. תוצאים פה בהרגשה שאין לה תחליף. צריך לשמוע בשביל להבין. האווירה מאוד, מאוד חברותית, מאוד נעימה. חזק ביותר. מצוין. צריך כל השבוע, אני לא מספיק פעם אחת בשבוע. מעולה, מעולה. היה מעולה. נבוא עוד הפעם. ופעם ראשונה ולא אחרונה. בוא נסכן מה שדיברנו. קראנו להיבט השני, לצפות את הסוף מראש. אמרנו לצפות את הסוף מראש, פירוש הדבר שכל אחד כדאי לו להחזיק איזושהי תמונת יעד. ואם תמונת היעד שלו, למשל, זה היחס שלו עם אשתו, שלום בית, אחדות הזוגיות, אם זו המטרה, אז אני רואה את זה בראש מעייניי, ואני כל דבר שאני עושה, אני בודק האם זה משרת את המטרה שלי או לא, ואני אסביר למה אני מתכוון, נגיד חינוך הילדים. אם אני רוצה, ואחת מהתמונות היעד שלי זה שאני רוצה שהילדים שלי יצאו מחונכים, בריאים בגופם ובעיקר בנפשם, כאשר אני קלה לאיזושהי סיטואציה שהילדים שלי שם מעצבנים אותי. הילדים מתפרעים בבית, הילדים קצת עושים סקנדל. אם אני אעשה טעות ואשכח את המטרת היעד שלי, ואני אחפש פתרונות עכשוויים כדי לשחרר את המועקה שיש לי או את הלחץ שאני נמצא בו, אז אני אנסה להשתיק אותם בכל מיני צורות כאלה ואחרות. אני אפעיל את הכוח שלי כאבא, את המורה שיש לי עליהם, ואולי אני אנצח בקרב, אבל לא במלחמה. שימו לב טוב, יש הבדל בין פתרון זמני לבין כבישה של יד. אני רוצה, שוב אני אומר, לצפות את הסוף מראש. מה אתה רוצה? אתה רוצה ילדים בריאים, שלווים, בריאים שגם בביטחון העצמי שלהם. אז אם אתה תמשיך להשפיל אותם ברמה כזו או אחרת אפילו, ואני אומר להשפיל את זה, לא חייב להיות עם איזה שוט או לא יודע מה, לסגור אותו בחוץ עם הכלבלבון, אני יודע מה, חס ושלום. להשפיל אותו זה גם לפגוע בו, להעליב אותו, להגיד לו מילים ככה עוקצניות, שאתה אפילו לא שם לב שאתה אומר את זה. כי ככה אני משתיק אותו, ויאללה חלס, אין לי כוח, אתה מחזרת עם העבודה, אני עייף, אין לי כוח לאף אחד עכשיו, בטח לא לילדים האלה עכשיו. זו טעות. שוב פעם, צפה את הכל מראש, מה היעד שלך? ולכן הנקודה הזאת היא, אמרנו, כדי להמחיש את זה לעצמנו, אם והיית שומע את ההספד עליך עכשיו, אז זה יכניס קצת לפרופורציה, איך היית רוצה שהילד הזה ידבר עליך. אבל לא בתור הספד, כאילו סתם להתחנחן עכשיו. באמת, מה הבן שלך היה אומר עליך? אם היית באמת גבר, היית אומר לו, תכתוב לי מכתב, מה אתה באמת חושב עליי? אף אחד לא רוצה כזה לקבל מכתב ברמת העיקרון. לכן תשקיע, תשקיע. ואמרנו שכל דבר מתחלק לשני חלקים, מעין שתי בריאות עולם. בריאה אחת זה המחשבה, תתכנן, תצפה מראש. והדבר השני זה העשייה. אבל בדרך למטרה, בעצם הדרך היא עדיין רחוקה. ואז חודרות דרך המערכת, נקרא לזה כל המושג של דאגות שיכולות לחלות כל חלקה טובה. למדנו כמה שיטות שבעצם אמורות לעזור לנו
להתמודד עם הדאגות, אם זה לסגור דלתות, לסגור את זה כמו ספינה, אתה סוגר את הדלת מאחורה, נגמר, חלס, מה שהיה היה. לסגור גם דלת קדימה, אף אחד מאיתנו לא יודע מה יהיה, אתה חושש אולי על דברים שלא היו ולא נבראו. ואם אתה רוצה כן איזושהי נוסחה, תתכונן לגרוע ביותר, תלמד לקבל את הגרוע מיותר, ואפילו לנסות להתמודד עם הגרוע ביותר, ואתה תראה שבסוף זה בכלל לא יהיה כך. ובדרך כלל אתה הרבה יותר, נקרא לזה, תהיה אופטימי, ותקבל חוויות חיוביות מאשר התוצאה שבאמת אליה ציפית. הנקודה האחרונה שבה אני רוצה בעצם לגעת, זה המרכז של האדם. או כמו שלצורך העניין, רב חצק לוינשטיין, אחד מגדולי בעלי המוסר בדור הקודם, וגם הרב וולבה כתב ספר שנקרא עלי שור, זכרונו לברכה, גם כן ספר מאוד מאוד חיובי, מאוד מאוד עמוק. שהוא כותב שזה, הוא קורא לזה המעמיד של האדם. מהו המרכז שלך? מה השורש? על מה אתה עומד? מה שורש הפוטנציאל שלך? אני אסביר למה אני מתכוון. היה פעם איזה בן אדם, מלך, שמאוד אהב קוסמי, מאוד אהב ככה בידור כזה, אז הוא חיפש קוסם שיצליח לרגש אותו. הגיע הקוסם שאמר לו, תראה, אני יכול לרגש אותך לא רק במעשה קוסמות חד פעמי, אלא אני יכול לחזור על אותו קסם 50 פעם, לא קסם, אלא טריק מסוים, שהמלך יתפעל כל פעם מחדש. המלך אמר, בוא נראה, אבל 50 פעם נתפעל מאותו דבר בכלל. הקוסם הזה לקח סיכה, תקע אותה על איזה גזע עץ במרחק של 20 מטר ממנו, לקח סיכה אחרת, כיוון על הסיכה הראשונה, ופוף, זרק אותה. והסיכה הזאת עברה ונכנסה דרך הקוף של המחט שהייתה הסיכה שאתה תקוע בעץ. פשי, המלך אמור, מה, איך עשה את זה? אומר לו, חכה, אתה רואה, התפעלת? אני עושה את זה עכשיו, לא, זה לא היה פוקס, עוד פעם. קרו את סיכה, פוף, זה עובר בדיוק, מה זה, לא נוגע, איך זה עובר? 50 פעם עושה את זה למלך. הוא אומר, למלך, עכשיו אני רוצה 50 זהובים למה שעשיתי. הוא אומר, המלך, מגיע לך, הוא נותן לו 50 זהובים. ואז הוא אומר, אבל גם מגיע לך 50 מלכות. אמר לו, למה? הוא אומר, אתה כזה גאון, כזה בעל יכולת. אתה מבזבז את הזמן שלך לזרוק סיכות, תגיד, אתה משועמם? על זה אתה מתאמן כל היום לזרוק סיכות, לזרוק סיכות, כאילו, מה אתה עושה עם החיים שלך? יש לך כזה פוטנציאל, מה אתה מבזבז אותו? ופה אתה משקיע במשהו. ואמרנו שזה מידה, זה היבט שנקרא יצחק. יצחק הוא על פי הקבלה מידת גבורה. גבורה זה להתגבר. מה זאת אומרת להתגבר? יש מושג שנקרא כמעיין המתגבר. זה להתקדם, להתקדם, אבל לאן אתה מתקדם? ופה כל אחד מאיתנו יצטרך לעשות שיעור בית מה המרכז שלך בחיים. ובואו נתראה כמה סוגי מרכזים שאנשים נקרא לזה בעולם המערבי, עבורם זה מרכז, ונראה כמה זה לא נכון. מרכז ראשון, סתם דוגמה, זה בן זוג. אדם לוקח את הזוגיות שלו כמרכז בחיים. אני אומר לכם מראש, זה יפה, זה בהחלט מקור לסיפוק רגשי, אבל זה מקור ממש טוב לאכזבות. כי אתה תולה בזה כל כך הרבה ציפיות, אתה כל כך, תולה בזה כל כך התקוות. כמעט כל מה שחסר לך במקומות אחרים, אתה בטוח שבן או בת הזוג צריכים למלא לך. וכשזה לא יתמלא לך, לפחות לא בדרגה שאתה רוצה, אתה תחווה אכזבה. כל פעם שבן הזוג קצת יראה לך, לא יודע, כי יש לך איזה פחד, נטישה כזה. פתאום הוא לא כל כך מתעסק בך, הוא לא כל כך מרוכז בך, פתאום יש עיסוקים אחרים. אתה כבר מתחיל, רגע, אז הוא לא אוהב אותי, מה השקעתי כל החיים על זה? בשביל מה? כאילו, מה יצא? אני את החיים שלי הקרבתי. או חס ושלום גדושי. בכלל, אתה אומר, בוא, הלך לי מהחיים, הלך לי מהחיים, איזה 5-6 שנים במקרה, מה? סתם! זה כיוון שעשיתי את הזוגיות כמרכז. אז ברגע שהדבר הזה מתפורר לי מול הידיים, חס ושלום, אני בבעיה. אותו דבר משפחה כמרכז. אם המשפחה שלי היא המרכז, אז המקור שלי לביטחון עצמי, לתדמית שלי, זה הילדים שלי. ואז אני אהיה מאוד לחוץ, שהילדים יהיו, אתה יודע, מטופטפים, מחונכים. מה יקרה אם לא? שלצורך העניין פתאום הילדים יהיו קצת מופרעים קטנים. ואתה, אתה מבין, זה יפגע בתדמית שלך, אתה לא מתאים לך, אתה מבין? אז שיעברו לדום, ואתה תכריח אותם להיות, אתה יודע, מה שהם בכלל לא, והם חכה, תגיע לגיל מבוגר, גיל 16, הם יגיעו לגיל 16, כבר יבעטו, אתה יודע, וכל מה שהם בכלל, די, אתה הכרחת אותנו כל החיים, לא יתאים לנו בכלל, רק בגלל שלא נעים לך, יש פה, אני מסתכלים עליכם, תתאנגו יפה. מה, אתה מבין, אתה בגלל שאתה תולה את כל המהות שלך, או למשל אימא שהשקיעה בילדים, אני לא אומר שזה דבר חיובי, דבר מאוד מאוד חיובי, אני חושב שזה הדבר החיובי, אבל אל תתלה בזה כמרכז.
כי אם זה המרכז שלך, אז אתה תלוי בזה, כאילו זה אוויר נשימה שלך. וכל דבר שהוא לא תלוי בך ישירות, אתה לא יכול להשפיע עליו בהכרח. אז ילדים זה לא מרכז. עבודה, אדם שהוא אלכוהוליקס כזה. העבודה זה החיים שלו, קם בבוקר לעבודה, הולך לישון לעבודה. אתה מבין? אתה חושב, איש קבע, איש קבע. אבא, הולך לישון עם הדרגות. לישון עם הדרגות? הוא קל צבא, הולך לישון צבא. מצוין, אין לי בעיה. בשלב מסוים הרי הוא יצא לפנסיה. ואז מה ככה? לא קידמו אותו, כן קידמו אותו. הביא מכת לאו, לא הביא מכת לאו. זורקים אותך, לא זורקים אותך. מה יהיה עכשיו? מה יהיה עכשיו? לא קידמו אותך, כן קידמו אותך. אם זה המרכז שלך בחיים, צפה פגיעה. יש לנו צהלית כבר, אתה מבין? ככה זה בחיים. אז אם העבודה שלך זה המרכז, מה יקרה אם יפטרו אותך? אז אתה יודע מה זה? אדם שהשקיע את החיים שלו בעבודה, עבד במקום 20-30 שנה ופיטרו אותו? זה משבר כל כך קשה, בפרט לגבר, שכאילו, אתה יודע, די, החיים הלכו. אם המרכז זה עבודה, אז עבודה זה גם לא מרכז. כסף, אנשים מחזיקים, אתה מבין, כסף זה מרכז. אז יש לך כסף, אתה חי בפחדים כל היום, מצלמות. אז החברים שלי, לא חברים שלי, רוצים ש... את הכסף שלי, מכיר אותם, אתה כולך בפחדים, אתה לא יודע מה קורה איתך, יש לך מאבטחים סביבך, זה גם לא חיים. אז מה המרכז האמיתי? אני, אז זה בכלל אגואיזם, זה עוד יותר גרוע, זה אנוכיות, רק אני, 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 מי מסוגל אני, אתה מבין? לקחו לי, פגעו בי, דיברו עליי, זה גם גרוע מאוד, אתה מבין? זה עוד רגע אני עושה את עצמי כבר איזה פרעו קטן, כולם צריכים להישמע לי, זה לא פשוט בכלל, אני גם לא המרכז. לכן זה דבר מאוד יפה, תבינו טוב. הביא את זה אותו סטיבן קובי בספר שלו, שיבת הרגלים. הוא אומר שאם אתה רוצה לעשות מרכז נכון לחיים שלך, הוא קרא לזה עקרונות. שבחיים שלך המרכז יהיו עקרונות. אני אקרא לזה, נקרא לזה, כמו לתוך עניין, לא מצוות, אבל נקרא לזה כמו הוראות יצרן. אם אני חי על פי הוראות יצרן, אז זה המצב שלי. אני משקיע בילדים שלי, לא בגלל שאני מחכה לתמורה מהילדים שלי, כי ככה אלוקים ציווה אותי. זה העקרונות שאני מאמין שככה צריך להתנהג, גם בלי קשר לילדים שלי. אני מכבד את אשתי, אוהב אותה, תומך בה, הכל, לא רק בגלל שהיא מספקת לי מה שאני רוצה או לא משנה מה, כי זה העיקרון שאני חי על פי, וככה התורה ציוותה אותי. אני מכבד את ההורים שלי, לא בגלל שהם נחמדים אליי, משחררים ג'ובות, או לא מפריעים יותר מדי. לא, אני מכבד את ההורים שלי, כי ככה התורה אמרה. ואז זה לא אכפת לי כביכול מה ההורים שלי יעשו, גם אם יתייחסו לי יפה, לא יפה, אשתי תהיה נחמדה, לא נחמדה עליי, הילדים יעשו בלגן, לא יעשו בלגן. אני רגוע, כי יש לי מרכז, אני עושה, אני הולך לפי העקרונות שלי, אני לא זז מהעקרונות. אז לא אכפת לי, אני עובד לא בגלל שאני חושב שהעבודה היא ה... לא, אני עובד כי ככה צריך פרנסה, אז אני עובד. אני אפטרו, אז אני אכפת פרנסה אחרת, מה אכפת לי? אני לא תלוי בזה. אני תלוי רק בעקרונות, ואני אקרא לכם מה הוא כותב. תראו איזה את הלשון שלו מאוד יפה. העקרונות במרכז נוצר בסיס איתן להתפתחותם של כל שאר המרכזים. אם העקרונות הם טובים, חזקים, אז הכל מתפתח נכון. כי העקרונות אינם מגיבים לשום דבר. חמתם אינה בוערת בהם. אין הם משנים את יחסם אלינו. כאילו העקרונות, לא כאילו, אני אגל לך, אז איך יקרה פקעת בי? הם לא התגרשו מאיתנו. הם לא מוזוממים להכשילנו כמו איזה שותף בעבודה. תוקפם אינם באים מהתנהגותם של אחרים, לא בגלל שמישהו מתנהג אליי כך או אחרת זה ישתנה. העקרונות אינם מתים, הם קיימים לתמיד. הם נמצאים כאן היום ויהיו גם שם מחר. אי אפשר לגנוב אותם כמו כסף או רכוש. אדם משקיע באוטו שלו, משקיע בזה, חולה על האוטו. עשו לו פנס באוטו, כבר זה בא לו לבכות עכשיו, הוא נכנס לדיכאון, לא בא לו לצאת מהבית בכלל. אם אתה חי על עקרונות, מה אכפת לי מהרכב עכשיו, אתה מבין? בסדר, רכב, מהרכב. או שיכלו בשריפה, עקרונות הן אמיתות עמוקות ויסודיות שאדם יכול לבנות את חייו עליהן. לכן ככל שאני יותר אדם שחי על פי הוראות יצרן, תמיד בלי הרבה עניינים, הרבה יותר קל לי, הרבה יותר ברור לי, ואני הרבה יותר יציב. בוא נקרא לזה ברמת העיקרון, תחיה באמת יותר על פי השכל ופחות על פי הרגש. דיברנו על זה בעיקרון הראשון. אבל פה זה משמש לנו קצת יותר, אני אומר, בצורה יותר מוחשית. לעובדה הזאת שיצחק חושב על עתיד. יצחק הוא היה מידת גבורה. גבורה, חזר לנו שזה מידה שחותכת, מידת הדין. לא משחקת, חותכת, שאתה צריך לחתוך, אז לחתוך. אבל יש עוד דבר אחד שזה יצחק, סתם אני אגיד לכם, בלי קשר, זה מאוד מאוד ריגש אותי. אצל יצחק כתוב,
ויעתר יצחק לנוכח אשתו. יצחק יש לו בחינה מסוימת, שכמה שהוא חי על עקרונות, לא אכפת לו שהשני יצליח יותר טוב ממנו. הוא אפילו לא חושב על עצמו. עד כדי כך שחזל אומרים שבזמן העקדה, הוא כל כך ריחם על אבא שלו, שהוא יהיה עכשיו אב שקול. תחשוב על עצמך, שוחטים אותך פה אח שלי. מה אכפת לך מאבא שלך עכשיו? הוא מסוגל לנתק את עצמו קצת, לשאול רגע, אבל העיקרון היא שאני צריך לבית אבא שלי. אז אם אבא שלי הולך להצטער עכשיו, זה דבר שלי יותר חשוב, מעצמי או כל דבר אחר. אשתי עכשיו היא עקרה, ויעתר יצחק לנוכח אשתו, אבל לך אין ילדים, מה, אתה מסכן. נכון, אבל אשתי סובלת, היא צריכה את זה יותר. אז הוא מתפלל על אשתו, הוא לא רואה את עצמו. לכן אני אגיד לכם משהו אחד, שזה שיר ביהדות. אני אלמד לכם עכשיו שיר קצר, לפני שנצא להקרנה. השיר הזה הולך, לא שאני אשיר לכם, ראיתי דגום, אבל השיר הזה הולך, כאייל תהרוג על אפיקי מים. מה זאת אומרת? כנפשי תהרוג אליך אלוקים. מה זה? זה פסוק בתהילים. מה זה? כאייל תהרוג על אפיקי מים. כנפשי תהרוג אליך אלוקים. פה תמון אולי היסוד לכל השיעור. חז"ל אומרים, הרי יש פה כביכול בעיה לשונית. היה אמור להיות, מה זה? כאייל תהרוג. היה אמור להיות כאייל יהרוג. או כאיילה תהרוג. למה זה כאייל תהרוג? יש פה כביכול. אז דברים חז"ל, יסוד מאוד חשוב. האיילה, היא, יש לה לידה מאוד מאוד קשה. היא עוברת חוויה מאוד מאוד קשה תוך כדי לידה. אבל דווקא בגלל שהיא יש לה לידה קשה, אז יש לה בחינה מסוימת של ממעמקים קראתיך השם. שהיא באמת כזאת כל כך קרובה לקדוש ברוך באותם רגעים, שהתפילות שלה מתקבלות. אז דווקא בזמן הלידה שלה, כל החיות האחרות מגיעות אליה ומבקשות ממנה שתתפלל על גשמים. כי נגיד יש בצורת, אז את עכשיו במצב של לידה, קשה לך, את בוכה, תזרקי מילה ככה לקדוש ברוך הוא, את כבר למעלה שם, קרובה לצלחת, תזרקי מילה עלינו גם. כאילו מה קורה עם הגשרים, עם הגשרים בורא עולם, תשלח פה לחבר'ה שלי למים. אז חז"ל אומרים שבזמן שהחיות מבקשות ממנה, למרות שהיא סובלת מאוד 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 מהצער שלה, ברגע שהיא באה לבקש והחיות אומרות לה על המים, היא שוכחת מעצמה לגמרי. והיא עושה את עצמה כאייל, כאילו היא זכר. אז תהרוג על אפיקי מים. היא מתפללת על המים, כאילו בכלל היא שוכחת הצרה שלה לגמרי. היא שקועה כל כך בטובה של השני, מה השני צריך. אני אעזוב אותי עכשיו, מה אכפת לי? אני חי על פי העקרונות. אם העקרונות שהציבור יותר חשוב ממני, אז היא חיה את הציבור. אז כן נפשי תהרוג אליך אלוקים. ככה אנחנו צריכים לשאוף שהנשמה שלי באמת תתעלה לחפש את הייעוד האמיתי שלה בחיים. בשביל מה באתי לעולם, אני רוצה להגשים את זה. ובדרך יהיה לך הרבה מאוד מפריעים. עד כדי כך שאני אראה לכם את הקטע שאני רוצה להראות לכם, אני מאוד התרגשתי מזה. זה לא כאילו ממש תבכו מזה, אבל אני אגיד לכם, זה בחור שהשם שלו זה פטריק, רגע, כתבתי לי את זה עצמי, נראה לי שכתבתי, אם לא, אני בצרות עכשיו. פטריק, הנה, זהו. פטריק הנרי היו, אני תרגמתי את זה, אני אמור לדעת את זה. הוא ילד שנולד נחל לו להפכן מישראל. הוא נולד עיוור, והגפיים שלו לא התפתחו. בגיל 9 חודשים, ההורים, תבינו, זה מכה להורים שלו, לא להפכן מישראל, כן? ילד נולד עיוור, הגפיים לא מתפתחות. ובשלב מסוים, עם כל המכה הזאת, אבא שלו, בגיל 9 חודשים, שם אותו מול פסנתר. סתם כדי שהילד יקיש ככה, שיהיה לו בינתיים משהו שיסיח את דעתו, מסכן. שם אותו על כיסא גבוה מול פסנתר. והילד מול פסנתר התחיל לשחק. ופתאום, הוא לא רואה כלום, כן? הוא מתחיל לזכור את התקלידים. בגיל 9 חודשים. לאט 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 מתפתח כגאון מוזיקלי, שכבר בגיל 2 אחד תגיד לו, כאילו, לי הוא לך שיר וברכה כזה. מתקיל אותו בשיר, איזה שיר אתה רוצה? יאללה, בוא, אתם תראו אותו, זה משהו מדהים. משהו מדהים, אני אומר לכם. אני שמעתי את כל הסיפור. ההורים אמרו שבהתחלה רכשה חלם עולמם. והם החליטו, לא משנה. זה היעד שקיבלנו? היעד שלנו
זה להוציא מהילד הזה מה שרק אפשר, שהוא יהיה שמח, שהוא יהיה בריא בנפשו, שלא יחסר לו שום דבר, כאילו קיבלנו ילד בריא, ואומר, אבא, מה יותר מזה? לי החלומות. אבא, אם כזה ספורטיבי, אוהב ספורט, אתה יודע, החלום שלי היה שהבן שלי, אתה יודע, יבוא איתי לפוטבול, יבוא איתי לכאילו משחקים, הוא יהיה שחקן. ובסוף, אומרת, אני רק רואה את הילד, זה כאילו, הכל התנפץ לי. אבל ברגע ששמתי עצמי יעד, מה היעד שלך? שיתברר ויתעמת אצל מה חובתו בעולמו. לתת לילד הזה כל מה שהוא צריך? אז אמרנו, נותנים לו בלי חשבון. ולא דמיינו שנקבל כזה ילד. אבל אולי דווקא בגלל שכל כך התכוונו לתת לו הכל בלי לקבל חזרה, בלי כביכול, אתה יודע, על תנאי, אם נחמד אליי, נחמד אליה, בסדר, נעשה פה קומבינו. לא, מה העקרונות שלך בחיים? העקרונות שלך צריכים להיות לא בלי לקבל, זה האינטרס האישי שלי. זה מה שצריך לעשות. הילד הזה היום מאוד מאוד מצליחה, הם הוציאו ספר לאחרונה, שנקרא My Potential. כי הפוטנציאל שבך, אז מראיינים אותו, אתם תראו, כזה חמוד. אז זאת היא המראיינת שמה, CBS, נו, זה לא זוכר מה זה, מאיפה לקחתי את זה. אז היא שואלת אותו, כאילו, מה, תן לי איזה שיעור אחד שאתה, אצלך כך זה חשוב שמה. אז הוא אומר לה, השיעור שלי בחיים, זה שאת צריכה לקבוע יעד בחיים. זה היעד, אבל הנוסחה שלו, זה לקבוע את היעד, שיהיה לך מסלול, ותשרוף את המפות. מה זאת אומרת? אחרי שקבעת את היעד, אתה לא יודע לאן יטלטלו אותך. יהיו הרבה דברים בדרך שיפריעו לך. אתה תמשיך, תמשיך, ובסוף, הוא קורא לזה השכר גדול מאוד. ונמצאים פה עם איזושהי נקודה למחשבה, שבאמת תחשוב את הסוף מראש.